בלק טאי בוורשה, אירוע פשוט משנה חיים, חוויה ענקית. אתם חייבים להיות כאן יחד איתנו בבלק טאי הבא, נכון? כן, נראה לה לזמן. זה אחת מהחוויות שאני בחיים לא אשכח, זה בטוח. משהו כזה, לי עוד לא קרה. פעם ראשונה שאני לובשת שמלה ארוכה. יש את המון אנשים שכל אחד נותן את הדעה שלו ואת המקום שלו. אני מהערב יצאתי עם המון תובנות והמון דברים, וזו הפעם האחרונה שאני מגיעה לאירוע כזה לבד. ורק אתם שומעים קצת את המוזיקה, זאת היא החוויה. אנשים מהממים, יפהפיים, בחרו בשבילנו מקום פשוט אקסקלוסיבי, מדהים, באמת יוצא דופן שאחרת לא היינו יכולים בכלל להיות פה, וזה הכל כאן במיוחד בשבילנו שלא קרה. וכמו שאמר דלן, השם שלנו לא כתוב על הכיסא הזה, אנחנו בחרנו להיות פה. בואו פשוט תבחרו להיות פה בבלק טאי הבא, זה יהיה בליסבון, בטח הולך להיות אירוע סופר מיוחד. אז מחר אנחנו נשמע מה צריך לעשות ולהיות כדי להיות בבלק טאי הבא. אז תשימו לעצמכם בלוח חזון שלכם בלק טאי, אירוע פשוט משנה חיים. אני לא יודעת מה הייתה חדי, אבל אני עובדת המון שנים והצלחתי בכל מיני עסקים וכל מיני דברים, אבל בחיים אני לא הייתי בערב כזה. אף פעם לא קיבלתי פרס שאפילו דומה לדבר כזה, או ארוחה כזאת, או גם לא הסתובבתי בארמון וצילמו אותי. בוא נביא פשוט מפנקת בגדול, אין דברים כאלה. בדיוק. לפנק, לפנק, לפנק.